שלום לכולם, אני לי תלם מאגף למידה והוראה באוניברסיטת בר אילן, ונמצאת איתי כאן פרופסור נועה וילצ'ינסקי מהמחלקה לפסיכולוגיה וראשת המערך לתוכניות יהודיות. ברוכה הבאה נועה. תודה רבה לי, מאוד שמחה להיות כאן. אנחנו נדבר היום קצת על סמסטר ב' שתכף מתחיל, בתוך הסיטואציה הלאומית המורכבת שאנחנו נמצאים בה. קודם בואי תספרי לנו רגע מה התפקיד הייחודי שלך בתוך כל המצב הזה. בתור מישהי שהיא פסיכולוגית שיקומית במקצועה וחוקרת, מטפלת ומלמדת בתחום, יחד עם הקולגות שלי ניסינו לתת כמה שיותר מענה לחלק הרגשי, המנטלי, ובתוך זה כמובן לקושי גם של הסטודנטים והסטודנטיות ללמוד במצב הזה, וגם של הסגל האקדמי ללמד. היינו באיזשהו מקום, בציפייה מאוד גדולה שזה יסתיים. שהמצב הזה היה זמני ודי. אבל אנחנו עכשיו מבינים, חצי שנה לתוך האירוע, שאנחנו במצב מתמשך. עברנו ממצב של חירום, של התמודדות עם חירום, של התגייסות, של הסתערות על איזשהו אתגר, למצב שברור שימשך לאורך זמן, כמו שאת אומרת, ואנחנו צריכים להתייחס למשאבים שלנו אחרת, ולעצמנו אחרת. אז איפה עומדים כל האנשים שהזכרת עכשיו באמת בתוך הדבר הזה, ומה את יכולה, איך את יכולה לכוון אותם? אני אנסה להתייחס לזה בתור, בעזרת איזושהי דימוי. אנחנו שוחים כרגע בים, הים הוא מאוד גדול, הוא מאוד עמוק. אנחנו עוד לא יודעים בדיוק איפה החוף, ומתי חוף המבטחים יגיע, אבל אנחנו יודעים שיש לנו משימה, אנחנו צריכים להמשיך לשחות. Just keep swimming. איך אנחנו עוברים ממצב של שחייה קצרה, אוקיי, שחייה קצרה אני יכולה לבצע, אני יכולה לאסוף את כל המשאבים שלי, ככה לרגע אחד מאוד קצר, כמו צ'יטה, שרצה למרחקים קצרים, ואחר כך נחה. אבל אנחנו כבר לא צ'יטה. עכשיו אנחנו צריכים לשנות כיוון בשחייה, לשנות סגנון השחייה, משחייה מהירה, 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 כדי ממש מהר להינצל, לשחייה שהיא יותר בשליטה, ויותר מכוונת למרחקים ארוכים. לעשות סוויץ', אנחנו לוויתן, שוחים במים, עכשיו מתכננים את צעדינו בשחייה ארוכת טווח, כדי שנוכל להמשיך ואפילו להרגיש שאנחנו חיים. הסטודנטים מאוד מוצפים, אולי זו באמת המילה הכי מתאימה פה בהקשר של מטאפורה של ים, ולנו בתור מי שנותן להם את ההכשרה, את המיומנות, את הידע האקדמי, שומה עלינו לחשוב איך אנחנו לפחות מקלים או מפחיתים את תחושת ההצפה הזאת. אין לנו יכולת לעזור להם בכל מרחבי חייהם, אבל בהוראה זה באחריותנו וזה בשליטתנו. ולכן פה מילות המפתח היא אחת ודאות ושייכות. ברגע שהסטודנטית נכנסת ללמדה ואומרת אוקיי, זה מה שיש לי בשיעור הראשון והשני בשלישי, או פה יש לי משימה, אני צריכה להיערך לזה, פה יש לי בחינה ופה יש לי עבודת סיכום. היא כבר יש לה יותר אלמנט של שליטה מאשר אוי קורס, אני לא יודעת מתי המטלות יפלו עליי, מתי המבחן יקרה, מתי יש איזה הערכה, מתי יש איזה תרגיל בלמדה. נורא מלחיץ, גם ככה מלחיץ. אז לפחות במקומות האלה אני יכולה לארגן אותם. זאת אומרת לארגן את אתר הקורס מאוד טוב, ולארגן את הסילבוס מאוד טוב, ואז יש להם תמונה ברורה של מה שעומד לפניהם. הכי בסיסי, בדיוק ככה. האסטרטגיה השנייה שאנחנו יכולים להפעיל, זה קצת לתת את הדעת על תחושת השייכות של הסטודנט. וחד משמעית אני חוזרת ואומרת, אנחנו לא פסיכולוגים, אבל איך אני כן נותנת את הדעת גם לחלק הרגשי, גם לתחושה של הסטודנט שהוא לא אבוד בים המטלטל הזה, בחוסר הוודאות, לייצר תחושה של כיתה, לייצר תחושה של נגישות בתור המרצה, לכוון אותם לעבוד ביחד, בקבוצות, בזוגות, לתת בתוך החוויה האקדמית תחושה שאני לא בודד בזה, ואז הדג ששוחה, אמנם עוד לא לגמרי רואה את הכיוון, אבל לפחות הוא רואה את הכיוון של המשימות שהוא צריך לעמוד בהם בתוך הקורס, והוא גם לא עושה אותם לבד. אוקיי, אז בעצם את אומרת שני דברים, לייצר בהירות, לייצר סדר, ולייצר איזושהי לכידות כיתתית, עזרה הדדית, גם להיעזר באחרים, גם להיות בן אדם שיכול לעזור לאחרים. אני מאוד מאמינה שאם אנחנו ניתן את הדעת לשני הדברים האלה, ודאות ושייכות, זה כבר יהיו כלים שבלי להיות אנשי מקצוע, כל אחד כמרצה, כל אחד כהורה, שמורה את הדרך להקה שלו בשחייה הזו,
כבר נקל עליהם את המסע. תודה נועה, אני לגמרי לוקחת לעצמי גם את מה שאמרת, ותודה רבה לכולכם שהייתם איתנו, ניפגש בהמשך.